מי שאמר זה המדרש, וזה שאמר, ומה אכפת להקדוש ברוך הוא בין שוחט מן הצוואר ובין שוחט מן העורף, בין אוכל טהרות ובין אוכל טמאות? ורצה לומר, כי אין השם יתברך חפץ בשחיטה, מצד השחיטה בעצמה שהוא דבר טוב. כי מה אכפת להקדוש ברוך הוא בשחיטה עצמה? כי אחר שהוא מפסיד הבעל חי, מה לי אם מפסידו מן הצוואר או מן אלא לא ניתנה תורה רק לצרף הבריות, כדי שיהיה מעשה האדם כאשר נותן הסדר השכלי שלו מן השם יתברך. בדבר זה הוא צירוף וזיכוך הנפש כאשר דבק בשכלי, ואז יש לו דבקות בו יתברך. וזה שאמר, אמרת השם, אמרת אלוקה צירופה, מגן הוא לכל החוסים בו. ואמרו במדרש, תנחומה, למה שיהיה מגן עליך? כלומר, כאשר יהיה צירופה נפשו מין, למה? שיהיה מגן עליך. כלומר, כאשר יהיה צירופה נפשו מן הטבע החומרית, ובזה יש לנפש, יש לנפש האדם דבקות לשם יתברך. וגם השם ברך עם האדם, והוא מגן עליו, סוכך עליו. תאמר, המהר"ל מביא לנו את אותו המדרש שכבר ראינו אותו, כן? מה אכפת לו להקדוש ברוך הוא? מה הכוונה, מה אכפת לו להקדוש ברוך הוא? האם באמת אצל הקדוש ברוך הוא יש שינוי? בין שחיטה ללא שחיטה. זה הנושא. האם אתה יכול להגיד אצל הקדוש ברוך הוא, זה לא אותו דבר. כי, מסביר המהר"ל, מצד התוצאה, היה בעל חי, אין בעל חי. אז מה זה משנה בעצם, איך אתה אתה הרגת אותו. האם הרגת אותו בשחיטה או לא הרגת אותו בשחיטה? איפה אנחנו רואים מאוד את הדבר הזה? זה לא, סליחה, זה לא מה שראינו, אז זה ראינו מקדימה או מאחורה. זהו, זהו. זהו, זה מה אכפת לו. מה הכוונה? שבבית המקדש עוף זה במליקה, זה מהעורף, מחוץ לבית המקדש זה מן הצוואר, זה שחיטה. אז מה טוב? מה טוב, מה נכון, מצד הערך. לא יכול להיות שדבר פתאום ישתנה. אם אתה אומר ששחיטה זה הדבר הנכון, זה צריך להיות תמיד הדבר הנכון. לא יכול להיות שפעם החוק הוא יהיה... למה, סליחה, למה זה צריך להיות תמיד הדבר הנכון? בחיים שלנו המצבים משתנים לפי הקונטקסט של הדבר. כל הזמן... מצד מי? מתאימים את עצמנו ל... מצד מי? מצד האדם. מצד האדם. זהו, יפה. אתה מדבר עכשיו מצד האדם. מצד האדם ברוך שזה שונה. ולכן מצד האדם, כשהאדם בבית המקדש, או כשהאדם מחוץ לבית המקדש, ברוך שיהיו חוקים שונים. לא רק בזה. יש עוד דברים שרואים שיש חוקים שונים. למה? כי מציאות של בית המקדש ומציאות שחוץ לבית המקדש זו אינה אותה מציאות. זה מצד האדם. אבל אם אנחנו מדברים מצד השם, האם מצד השם במהות יש הבדל אם זה יהיה בשחיטה או בדבר אחר? מצד המחוקק. מצד המחוקק. מצד השם. מה מנסים להבין בעצם מה הייתה כוונת השם במצוות? מה הייתה כוונת השם? זה מה שאנחנו מנסים להבין. מה כוונת השם במצוות? אתה יכול להגיד, אני רוצה להבין את החוקיות של המצווה, את המהות של החוקיות שבמצווה. יש שם מהות, יש שם משהו שמצד השם יש לו משמעות, אם זה יהיה שחיטה או לא שחיטה? תשובה, לא. מצד השם, לא. זה מפריע לך? ז'ון, ז'ון, יש לך מקום פה. אני רואה שזה מפריע לך. בוא, בוא, בוא. הוא יכול לשאול מקום. יש מקום.
זה מצד השם? לא. מצד השם, זה המדרגה הכי עליונה. במדרגה האלוקית, הכל אחד. כשאני אומר שהשם אחד, במדרגה האלוקית, הכל אחד. מה שאנחנו אומרים שהדברים משתנים ואני צריך מתן תורה, תרי"ג מצוות, זה בגלל שיש תרי"ג צדדים באדם. והתרי"ג צדדים באדם מחייבים להתחבר אל השם פעם בשחיטה מחוץ לבית המקדש, פעם במליקה בתוך בית המקדש. אבל בסוף אתה מגיע לאותה מטרה. ומהי המטרה? להיות מחוברים אל השם. זה לא לפי מה ש... זה לא הדבר שהוא... תשמע, אם אתה תעשה בשחיטה, אתה קשור אל השם מאוד. אם אתה תעשה לא בשחיטה, אתה לא קשור אל השם. לא, לא. זה לא נכון. אם אתה עושה מה שהוא רוצה, אתה קשור אל השם. העניין זה להיות קשור לרצון שלו. עכשיו, הרצון של השם הוא אחד. הרצון האלוקי הוא אחד, הוא אחדותי. עכשיו, מה שאני צריך, הבדלים בין מצווה למצווה, כמו למשל, שחיטה מחוץ לבית המקדש, מליקה בתוך בית המקדש, זה מצד העניין שלי, זה מצד אני כאדם, לפי המקום, לפי הזמן. יש דבר שלפי הזמן הוא יכול להיות אסור, ולפי הזמן אחר כך הוא מותר. אותו דבר, אותה פעולה בדיוק, לפי הזמן היא אסורה, הפעולה. אתה משנה את ה... בוא, זה מה שיקרה לנו עכשיו, בסוף השבוע. בשבת, איסור בישול. ביום טוב, כל אוכל נפש יעשה לכם. מותר לבשל, מותר להעביר אש. אותה פעולה, רק שיניתי את הזמן. אז מה אתה מבין בזה? שכל העניין הוא איך האדם לפי המקום, הזמן והאדם, זה שלושת הדברים. המקובלים קראו לזה עולם שנה ונפש. שלושת הדברים שהתורה מתגלה דרכם. עולם שנה נפש, האדם זה הנפש. כלומר, לפי מצבך יש לך דרך של התחברות אל מי? אל השם. אבל השם הוא אחד. אצלו אין הבדל. זה מה שהמהר"ל רוצה להסביר. זאת אומרת, בעומק העניין, מה בסופו של דבר התפקיד של המצוות, זה לחבר אותנו אל השורש. יש לחבר אותנו אל דבר שהוא אלוקי. ולכן, זה מאוד, לא נכון שהאדם יפעל לפי ההרגשה שלו. מאוד לא נכון. זה לא עובד לפי ההרגשה שלך. זה לא עובד לפי העובדה שהקדוש ברוך הוא אומר שבדרך הזאת אתה מחובר אליו. יש זמן שאתה מתחבר אליו על ידי שאתה אוכל, ויש זמן שאתה מחובר אליו על ידי שאתה צם. מי שאמר את זה, אמר את זה. אתה תאכל מצה, התחברת אליו. אתה צום ביום הכיפורים, אתה מחובר אליו. אתה בשבת, וקראת לשבת עונג, אתה מחובר אליו. אתה צם בשבת, אתה לא מחובר אליו. זה לא לפי, זה הכל לפי הופעת הרצון האלוקי. איך אתה מחובר אליו? כן, יפה. זה לא שונה ממה שהסביר לשם הרמב"ם. זה נשמע כאילו הבדל בזה למה שהרמב"ם אמר. הרמב"ם אמר שזה רק לצרף את הבריות. זה...
נכון, זה נכון, שהרמב״ם הוא שם עיקר הדגש על הדבר הזה. הרמב״ם הוא בכלל אומר ש... גם אם אין משמעות לאדם, גם אם אין משמעות לאדם. גם אם אין מה? אם אין משמעות לאדם. פה זה לא... פה האדם יכול לחפש מה המשמעות שתהיה בזה שהוא יאכל אחרי שחיטה או יאכל דווקא קורבן במליקה. זאת אומרת, לגיטימי לתת טעם למצוות. למה? למה יהיה לגיטימי לתת טעם למצוות? כי אני אחפש במה המצוות הן צירוף לאדם. במה זה מתאר את האדם. אדם יכול לברר לעצמו. אתה אומר, על ידי פעולה כזאת אני מחובר אל השם. על ידי מצווה כזאת אני מחובר אל השם, נכון? זה מה שאנחנו אומרים. אז במה עוסקים כל אלה שמחפשים טעם המצוות? הם אומרים, נכון? לפי המצב שלי, איך הדבר הזה מצרף אותי? לצרף, יש לזה שתי משמעויות בעברית. צורף זה מי שמנקה את הזהר. אבל זה גם מי שמחבר חלקים. כלומר, שהמצוות ניתנו לצרף את האדם, זה רצה הקדוש ברוך הוא לזכות מלשון זך, לנקות אותם. ברור, כי כשאתה מחובר לשם, אתה מתנקה מהדברים האחרים שהם מסך בקשר שלך עם השם. סור מרע. אבל זה פעולה שנייה. ועשה טוב. שמה? לצרף, זה מלשון לחבר. על ידי המצווה אני מחובר אליו. עכשיו, אני יכול לחפש את הסיבה. למה במצב שבו נמצא? ולכן אתה נמצא ספרים שבהם אנחנו נמצא טעמים למצוות. שמה המטרה של בירור המטרות של המצוות? במה זה פועל עליי? במה זה עוזר לי מצד אחד להיות נקי, ומצד שני להיות מצורף אל השם, אל העניין האלוקי. איך זה מצרף אותי? בסדר? כמו שאמרו, מצה זה בא לטפל בבעיית הגאווה. הלחם מתנפח, המצה דקה. אז על ידי שאתה מקיים את המצווה הזאת, זה פועל משהו על המידות שלך. בסדר? אל תתנפח, תהיה זה. אבל מצד העניין העיקרי הוא, בסדר? זה שאתה עושה את רצון השם, מה ההוכחה? אם אתה אומר שמצה זה בא לטפל במידת הענווה שלך, נכון? אז תוכל מצה היום. אם זה הנושא, אז תוכל היום מצות. אם הנושא של המצה זה לטפל במידת הענווה שלך, נכון? שמעתם פעם את הדבר הזה בטח, נכון? שההבדל בין לחם למצה, שבמצה יש ענווה, היא דקה, היא לא מתנפחת. בסדר? זה כמו האהבה, היא מנפחת את האדם. הענווה היא משאירה את האדם. הווה מאוד מאוד שפל רוח, אוקיי? אבל אם זה באמת הנושא, אז למה דווקא לאכול מצה בליל הסדר? תאכל מצה תמיד, כל השנה, ואז זה יעבוד על מידת הענווה. מי לא רוצה לעבוד על מידת הענווה שלו? כולם רוצים לעבוד על מידת הענווה, נכון? אני מקווה. כן. או ההפך, גם אם זה נשמע כסתירה פנימית, גם שמי שהוא ענב, הוא היה יכול להגיד גם בפסח, אני לא צריך לאכול מצה. שאם הוא יבוא ויבחן את הדברים לפי מצבו. לכן אמרתי, אסור לאדם לקבוע את הדברים לפי ההרגשה שלו. כי יכול להיות שיש לך את ההרגשה לא נכונה. אומרים, הדבר הזה הוא יעבוד ויפעל מתי? בליל הסדר. מה קרה? מה? זה מיוחד? מצווה דאורייתא לאכול מצה רק בליל הסדר. ואם אתה לא תאכל את זה בליל הסדר, מה יקרה? מה זה נותן? ואני יכול להביא כמובן הרבה הרבה מאוד דוגמאות, בסדר? אתה אומר קידוש, מה קידוש? זה מקדש את האדם, אז תעשה היום בלילה קידוש. למה לא? אם זה מקדש את האדם. לא,
קידוש בכניסת השבת וביציאת השבת. זה עניין של גם האדם והזמן. אתה רואה? בסופו של דבר, מה שקובע זה עשיית רצון הבורא. כן. זה אפשר להתארץ. מה? מה שאמר הרב אפשר להתארץ. איך? כשמתחילים להיות עם, אז דבר ראשון זה לקבל את הענבה. אחר כך אתה צריך לגלות שאתה נבחרת כעם, אז כל הברכה שיראו אנשים אחרים, זאת אומרת כל הגאווה שהיא לאומית, זה הופיעה השם על מנת שהם יראו את זה, לא בגלל שאני תפסתי את זה. אבל בהתחלה, אתה היית כלום, ורק על ברוך הוא נתן לו אחד הכל. לא, הנה הסבר יפה. אבל מה שאני מתקשה להתארץ, זה שאם רצון השם, צריך להתחבר לרצון השם, וקיבלו את תורת השם, זאת אומרת שמגלה את רצונו, את רצונו. ואם אנחנו אומרים שהתורה היא נכונה לכל הזמן, אז איך הרב מסביר את לעשות לשם אפירו תורתך? אפירו תורתך. סליחה הרב, אז לא הבנו את זה. אפשר לחזור על ה... על מה? על הגושיה? על הגושיה, כן. כן, אז משה אומר, למשל המצא, אני יודע אולי להסביר, שמה? שעניין של המצא פועלת עליי, על מידת הענווה, אני מבין שאולי זה בדיוק עובד בפסח. למה? כי בפסח אתה יוצא ממצרים לא כפרט, אתה יוצא ממצרים ככלל. עכשיו, מה העיקר במידת הענווה? זה שאתה מרגיש שאתה חלק מן הכלל. לא שאתה הכל, אני צריך עוד אחד ועוד אחד ואני צריך את כולם. אם אני חלק מן הכלל, אז יש לי ערך, אני ישראל. אבל אם אני לא חלק מן הכלל, לעולם, אני אפרוש אדם מן הציבור, כי אז אתה מה אתה? אז הוא אומר, אני יכול להבין אולי דווקא למה אני צריך להתחבר למידת הענווה על ידי המצא. בסדר, יש הסבר יפה פה בדבר הזה, עדיין יש מה לשאול על זה, אבל הוא אומר, יש דבר שקשה לי מאוד להבין אותו, כן? זה היה... רצון השם זה תורה. רצון השם זה תורה. ואיך לעשות לשם? ואיך קורה שלפעמים העניין הוא הפרו תורתך. הדוגמה הכי ידועה על זה, אסור לכתוב תורה שבעל פה. לכן היא נקראת תורה שבעל פה. אז איך כתבו תורה שבעל פה? איך רבי יהודה הנשיא הפך את המשנה לתורה כתובה? אבל זה לא המקרה היחיד. עת לעשות לשם, הפרו תורתך. מה זאת אומרת? אם התורה היא מגלה את רצון השם, אם אני רואה בתורה את רצון השם, איך יכול להיות שיש מצבים שבהם למשל הוראת שעה של הנביא? בואו ניתן דוגמה. אליהו הנביא, באב הכרמל, מקריב קורבנות מחוץ לבית המקדש. אוי ובוי. מי שמקריב קורבן מחוץ לבית המקדש הוא חייב כרת. איך אתה עושה את זה? ולא רק זה, יש עוד כל מיני דברים. אנחנו רואים שיש מצבים מיוחדים. בסדר? אז מה זה עת לעשות לשם? הפרו תורתך. אז זה ההוכחה הכי גדולה. זה מה שהסבר. למה? כי העיקר זה רצון השם. כלומר, אם מתוך נבואה, כמו אליהו הנביא, מתוך חוכמה, חכם עדיף מנביא, רבי יהודה הנשיא אומר, רצון השם הוא שעכשיו הדבר הזה לא יופיע בצורה בחוק הזה, אלא יופיע בחוק הזה, זה חיבור אל השם. יש חיבור אל השם. דוגמה, שבת, חמור מאוד, וחי בהם, רצון השם שתחלל שבת, שלא תשמור שבת. בשביל מה? כדי שיחיה. עכשיו, אל תחשבו, בעולם זה לא עובד ככה, בדתות האחרות זה לא עובד ככה. מה פתאום? אם זה חוק, זה חוק. למה? כי החוק הוא מצד עצמו. כאילו דבר אלוקי הוא קיים מצד עצמו.
לא. דבר אלוקי הוא לא קיים מצד עצמו. הוא קיים מצד הרצון של הבורא שמתגלה בו. ואם רצון הבורא עכשיו יתגלה בדבר אחר, כמובן, לא כל אחד יכול להגיד את זה. כי אז כל אחד ישנה את מה שבא לו, ואיך שבא לו, לכן יש כללים מאוד מאוד ברורים. השם הוא אומר בעצמו, את לעשות לשם, הפרו תורתך. את לעשות לשם. מה זאת אומרת? עכשיו השם רוצה שתתחבר אליו בצורה הזאת. כשאתה מחלל שבת כדי להציל מישהו, אתה מחובר אל השם. לא בזה שתיתן לבן אדם הזה למות, כי זה שבת. בשום פנים באופן. אתה לא מחובר אל השם. יש כללים. ומה אנחנו רואים מכל הדוגמאות האלה? אותו דבר, אליהו הנביא. מה אליהו הנביא עושה? הוא עושה דברים שבדרך כלל אסורים לעשות. בסדר? מה הוא שומע? השם הוא האלוקים! השם הוא האלוקים! ככה צועק כל העם. נכון? נו, אז הוא צדק. הם התחברו אל השם. איך אתה, איך ידעת מה לעשות מתי? זה החשבון. זה החשבון של מי שהוא כל כך קשור אל השם, שהוא יכול להגיד כל הרגע מהו רצון השם. לדוגמה, פנחס, יפה מאוד. עוד דוגמה נוספת. באים לשאול את משה רבינו, אומר משה רבינו, אני לא יודע. למה? כי כרגע הדבר צריך להתגלות דרך פנחס. אז הוא אומר לפנחס, תעשה מה שאתה חושב. בבקשה, תעשה מה שאתה חושב. אתה מחובר אל השם? כן. אתה מרגיש שאתה פועל לעשות את רצון השם? כן. תעשה. ומה השם נותן לו? את ברית שלום. העיקר זה להיות מחובר אל השם. וזה לאחר המקרה, שנותן לו את הברית. מה? זה תמיד הבעיה שאתה מקבל אישור על ידי שאתה רואה שרצון השם מתגלה, נכון? לכן זה מאוד לא פשוט, כי אתה לא מקבל קול שאומר לך כן, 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 אלא אתה, הקול הפנימי, אומר שאתה מחובר לשם, שאתה עושה את רצון השם. זה העניין. לכן מתי אתה צריך, לכן אתה, הנושא הוא לא באותו רגע. הנושא שאתה כל הזמן מחובר אל הרצון האלוקי. אז מי שכל הזמן מחובר אל הרצון האלוקי, יכול להיות שפתאום הוא יגיד, מה שאסור, עכשיו זה מותר. יגיד לו, הוראת שעה של נביא. איך קורה? רבותיי, אני אומר, מה שאסור, עכשיו זה מותר. זה, בדבר הזה, זה מותר. או הפוך. שדבר שהוא בדרך כלל מותר, במקרה הזה אני אומר אסור. זה עניין, העבודה האמיתית היא עבודה שהאדם כל כך מחובר על הרצון האלוקי, שבעצם הוא פועל כדי להיות מחובר על השם. זה דבר לא פשוט בכלל. אבל המהר"ל רוצה להביא אותנו למחשבה הזאת. הוא רוצה להביא אותנו למחשבה הזאת שכשאנחנו מדברים על תורה ומצוות, בסדר? אנחנו לא מתעסקים בספר חוקים. זה לא אורתודוקסי. תזהרו מאוד מן הביטוי הזה, אורתודוקסי. אתם יודעים מה זה אומר אורתודוקסי? מה? אורתודוקסי. מה זה? מה פירוש המילה? אני שואל מה פירוש המילה? אורתו זה ישר. אורתו זה ישר, ודוקסי מה זה? חוק. חוק. החוק הישר. זה לא תורה. לא על זה, זה לא על זה, זה לא תורה. תורה זה לא אורתודוקסיה. בכלל. תורה זה רצון השם. אז למה כתוב אם בחוקותיי תלכו? בחוקותיי זה תורה. כן. אומר השם. כן. אז איך זה מסתדר? זאת אומרת... כל הכבוד. אז בוא נשמע טוב מה החידוש שאומר לנו רש"י.
שכולם שמעו אותו ולא שמו לב למה שהוא אומר. אומר רש"י ככה, אם בחוגותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו. אז הוא שואל רש"י שאלה פשוטה. אם בחוקותיי תלכו זה קיום מצוות, אז מה זה ואם ואת מצוותיי תשמורו? סימן שאם בחוקותיי תלכו, זה לא שמירת המצוות. כי כתוב אחר כך ואת מצוותיי תשמורו. מה זה? זה היישום. תהיו עמלים בתורה. זה הספק של רש"י. אני שאלתי שאלה פשוטה. אז למה אתה אומר אם בחוקותיי תלכו כדי להגיד תהיו עמלים בתורה? אם אתה רוצה להגיד תהיו עמלים בתורה, תכתוב. אם תהיו עמלים בתורה ואת מצוותיי תשמרו, שלום על ישראל. מה אתה אומר? אם בחוקותיי תלכו, לא, זה לא קיום החוקים. למה? כי את מצוותיי תשמרו זה כתוב אחר כך. מה זה? תהיו עמלים בתורה. מה אני מרוויח מזה? מה אתה רוצה, הקדוש ברוך הוא? תגיד לנו מה אתה רוצה. אז התשובה היא חשובה ביותר. אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, אתם הולכים לחיות 120 שנה. במשך 120 שנה, כפול 12 חודש, כפול 30 יום, כפול 24 שעות, כפול 60 דקות, תעשו את החשבון. אתם מבינים שאתם מגיעים למספר מאוד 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 גדול. אם אני אחר כך מתרגם את זה גם לשניות, בכלל, נכון? יש מחשב, אפשר להגיע למסקנה. תגיד לי, מישהו יבוא ויגיד לי, ואת מצוותיי תשמורו, אבל מתי? מתי? 120 שנה, קבעו 12 חודש, קבעו 30 יום, קבעו 24 שעות, יש מצוות לכל רגע כזה? מה אתה מתכוון? תשובה, אם תהיו עמלים בתורה, זה נקרא אם בחוקותיי תלכו. למה? כי להיות עמלים בתורה זה להתחבר לרצון השם. כשאתה, מה העיקר בלימוד תורה? מה עושים מזה עיקר? יותר מקיום מצוות. עמלים בתורה יותר מקיום מצוות. תשובה, כי כשאתה למד, אתה לומד תורה ואתה עמל בתורה, אתה מתרגל להיות מחובר אל רצון השם. אתה הכוונה להתחבר. אתה יודע מה כוונת הבורא. אתה מבין מה הוא רוצה. אתה מחובר אל הרצון שלו. רצון אותיות צינור. אם אתה עמל בתורה, אתה לאט לאט מבין מה הוא רצונו. ולכן את מצוותיי תשמרו, ודאי, פשיטה. אבל מה קורה כל רגע? כל רגע. מה קורה כל רגע? בחוקותיי תלכו, מאיפה אני יודע? מאיפה אני יודע? אם בחוקותיי תלכו, מאיפה אני יודע? יש שולחן ערוך. למה? שולחן ערוך אומר לך בשנייה הזאת מה לעשות? השנוע יכול לא, הוא לא אומר לך בשנייה הזאת מה לעשות, הוא אומר לך, תבדקו. אתה יוצא מהחדר פה, השולחן ערוך אומר לך מה לעשות. השולחן ערוך אומר שאם אתה רוצה ללכת לאכול, אתה צריך ליטול ידיים, ואתה צריך לברך המוציא, ואתה צריך להגיד ברכת המזון, ובסדר, לאכול קשה. אבל נגיד, אתה יוצא מהחדר פה, השולחן ערוך אומר לך מה לעשות. אז איך אתה מקיים אם בחוקותיי תלכו? מה זה חוקותיי? חוקותיי זה הכוונה תלך בדרך שאני רוצה. איך אני יודע? תהיו עמלים בתורה. אם אתם תהיו עמלים בתורה ואתם תתרגלו להכיר את הרצון שלי,
כי הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתם הבנתם מה, היה, מה הייתה המתנה במתן תורה? שבמתן תורה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדרך להכיר את רצונו. זה נקרא תורה הדבר הזה. להכיר את רצון הבורא, קוראים לדבר הזה תורה. ועכשיו אדוני, אם אתה עמל בתורה, ואתה כל הזמן עסוק בלהכיר את רצונו, חוץ מאשר מצוותיי תשמעו, תדע ללכת בחוקותיי. ותאמינו לי, רוב הזמן, אדם לא, עסוק, לא מקיים מצווה פלוני או אלמונית. תבדקו. רוב הזמן אתה לא עסוק בלקיים אחד מהתרי"ג מצוות. לא. רוב הזמן אתה עסוק בללכת בחוקות השם. מאיפה אני יודע? מה לעשות מתי? איך? אני עובר את הכביש. יש דבר כזה שנקרא אם בחוקותיי תלכו? כן. נשבחתם בנפשתכם? יש, אני הולך, אני פוגש מישהו ואני מדבר איתו. יש דבר כזה אם בחוקותיי תלכו? כן. מה תגיד לו, איך תגיד לו בוקר טוב, שלום, או תגיד, תשמע, יש לי מה להגיד לך. כל זה נקרא בחוקותיי תלכו. על זה נבחן האדם. על אם בחוקותיי תלכו, מתוך מה? המילים בתורה. ולכן אתם תמצאו שחכמים אומרים שכל אחד צריך, חוץ מאשר המצוות שכולם צריכים לקיים, צריך להכיר את עצמו ולהגיד, תשמע, אני בשבילי זה ככה. אני צריך לעשות גם את הדבר הזה. למה אתה מוסיף? למה אתה מקפיד? למה אתה מדגדג? למה אתה עושה מעבר למה שאחרים עושים? למה? כי זה החוק שלי, להיות מחובר על השם. כדי להיות מחובר על השם, יש לי חוק משלי. אם בחוקותיי תלכו, כל אחד יש לו הליכה, דרך, מי שלא. ככה זה עובד. כשאתה מתבונן בכל אדם ואדם, אתה תשים לב שיש לו דרכים מיוחדות. וזה לכן אתה יכול, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. כי אתה תראה אצל כל אדם הליכה שונה, דרך שונה. יש אחד, אתה תראה אותו, הוא מאוד מקפיד בעניין מסוים, והשני הוא מקפיד בעניין אחר. תגיד, למה אתה כאן ולמה הוא ככה? בחוקותיי תלכו. אבל איך אתה מגיע לדבר הזה? מתוך עמלים בתורה, מתוך שאתה מחובר אל רצון השם. אם החלטת להיות מחובר אל רצון השם, אתה תקבל הכוונה אלוקית פנימית. וזה עת לעשות לשם, הפרו תורתך. רבי יהודה הנשיא, למה החלטה בדוח שלך שכותבים את התורה שבעל פה? כי עכשיו זה הזמן. איך אתה יודע? אני מרגיש. עכשיו אני מרגיש שזה בדיוק אחרי חורבן בית המקדש, לפני שכל ישראל מתפזרים לגלות. יש מצב כזה, אני רואה, אני מבין, אני מרגיש רצון השם. צדק? צדק. זה בסופו של דבר אגב, מה שיקבע, שעם ישראל בדרך כלל אגב נותן את האישור. זה דבר מעניין, עם ישראל מרגיש את זה. הוא נותן את האישור. אתה רואה, בכל הדורות היו חכמים שכתבו ספרים וכתבו המון ספרים בהלכה וכל מיני דברים. לא כל הספרים התקבלו. חפץ חיים, משנה ברורה, בום. למה? אתה רוצה שתן לך עוד ספרים שנכתבו בהלכה? לא, לא, לא. מה אומר המשנה ברורה? למה המשנה ברורה? למה, מה קרה? למה דווקא המשנה ברורה? אתה רוצה שעוד שיגיד לך עוד מיליון ספרים שגם כתבו הלכות? לא, לא, ככה זה. זה משנה ברורה. זהו, הוא חיוון. הוא, עם ישראל, מקבל את זה. זה לא צחוק, זה רציני.
זה נקרא אם בחוקותיי תלכו. אבל הרב, נפקא מינה למה שאתה אומר, זה שיש עיתים מיוחדים שהתורה היא לא רצון השם? לא. יש עיתים מיוחדים שבעומק התורה אתה תמצא את רצון השם. יש צד גלוי בתורה ויש צד פנימי בתורה. שבתוך העומק של התורה, ולכן זה רצון שהוא מתגלה, כל דור ודור הוא צריך לגלות מדרגה נוספת של תורה. לפני 71 שנה קיימנו מצווה עצומה, הקמנו מדינה. למה לא לפני 80 שנה? ולמה לא לפני 120 שנה? יש עומק. זה לא זה לא נמצא בתורה. כל החכמים, אתה תראה שהם יסבירו ויבררו, אפילו הפסוק שאתה מצטט. איך את זה ידעת שהפסוק הזה מתכוון לזה? עת לעשות לשם הפרו תורתך. איך ידעת את זה? איך ידעת שמהפסוק הזה אפשר ללמוד שצריך לכתוב תורה שבכתב, שבעל פה, בכתב? איך? זה עומק גדול בתורה. בסופו של דבר, כל הדברים שנעשו במשך הדורות, אתה תראה שהם מוצאים את מקורה. איפה? שם, בתורה עצמה. כי בתורה זה לא שכבה אחת. התורה זה רחבה עם עניין. דבר שלפני 100 שנה לא ראו, היום אני רואה. למה? למה? אתה יותר גדול ממה שמימיה חכם משל לפני 100 שנה? לא. כי הקדוש ברוך הוא גילה. כי הקדוש ברוך הוא חשף. כי הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו אני רוצה. ואיך אתה אומר על אל ביום מסוים, השם רוצה? ככה, מתוך מחשבה, מתוך התבוננות, מתוך בירור. יגידו לך, מה, אבל לא עשו את זה לפני 100 שנה. נכון, לפני 100 שנה לא עשו את זה. עכשיו עשו.